ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה, ערב של פלייאוף. הפועל נוף הגליל והפועל כפר שלם במאבק על הכרטיס האחרון אל הליגה הלאומית בעונה הבאה. בוזורג בתוך הרחבה מחכה לכדור הרוחב. גם הוא נמצא בתקופה טובה. הכדור של חדיריין, וזה 1-0, איזו טעות של ליאו חדיריין. ומי אם לא אלון בוזורגי, אחד משני השחקנים הכי לוהטים של הפועל נוף הגליל. 1-0 להפועל נוף הגליל. רדי, רדי בועט, איזה שער של מערב רדי! כמו בימים הגדולים, שער נהדר בדקה 75, 2-0 הפועל נוף הגליל. מהרן רדי, קוסם של כדורגל. הפועל נוף הגליל עם 2-0 על הפועל כפר שלם, שורדת את הפלייאוף בפעם השלישית בהיסטוריה שלה ומבטיחה את מקומה בעונה הבאה בליגה הלאומית. ומי יודע, אולי העונה הבאה תראה אחרת. המחמאות להפועל כפר שלם, אבל הפועל כפר שלם בסופו של דבר לא כובשת, סופגת פעמיים ותישאר בליגה א' דרום.